הפכתי למיליונר בגיל 26, ואם הייתי צריך לתת לכם 3 עצות, אז הנה הם. האחרונה תפתיע אתכם. חוק מספר 1, אל תקנו שטויות. תחכו עם הרכב היוקרה, תחכו עם השעון היוקרה, ובטח אל תקנו בגדי יוקרה, עד שיש לכם לפחות $100,000 בחסכונות או בהשקעות. רוב האנשים מנסים להיראות עשירים, לפני שהם באמת נהיים עשירים. הטעות הזו לבד יכולה לעכב לכם את החופש בשנים האלה. חוק מספר 2, תשקיעו בעצמכם, בכישורים שלכם, במותג האישי שלכם, כי זה מה שקובע את ההצלחה שלכם בהמשך, ויהפוך את החיים שלכם להרבה יותר קלים. ההכנסה שלכם גדלה כאשר הערך שלכם גדל. לא כשאתם עובדים יותר שעות, אלא כשנהיה קשה להחליף אתכם. חוק מספר 3, הנכס הראשון שלכם לא צריך להיות הבית שלכם. זו החלטה לא רגשית, אלא החלטה אסטרטגית. תקנו נכס שמייצר הכנסה, דופלקס, פנטהאוס, משהו עם תזרים. תנו לסוחרים לשלם לכם את המשכנתה, ואתם מרוויחים גם מעליית ערך וגם מתזרים לאורך הזמן. ואם אתם רוצים להבין באמת איך בונים עושר לאורך השנים, לא הייפ, לא מוטיבציה, אלא עקרונות אמיתיים, תיכנסו למועדון שלנו, הלינק נמצא בביו, ותתחילו ללמוד את החוקים שרוב האנשים מגלים מאוחר מדי. The money. זה לא משחק, זה מבנה.